אנחנו לא נלך את ביחד כולם. בוא נעמוד ליד משהו, בוא. וואו. אני הכי רוצה להתעורר מהסיוט הזה. לשכוח שכל זה קרה. הכל היה כל כך מדהים. המסיבה הכי טובה שהייתי בחיים שלי. עד שהיא גן עדן לגיהנום פשוט. בשנייה אחת היה שתי אנשים אופנועים על הכביש עם קלצ'ניקוב שהתחילו לרסס אותנו תוך כדי שאנחנו נוסעים. אני נסעתי דרכם. נסענו על איזה 180-190 קמ"ש, הראשים של כולנו למטה, כדורים שורקים לך. החלונות היו פתוחים כי אם יורים בחלון שלא יתפוצץ לנו על הפנים. פשוט התחילו מלא זוועות, כבר רכבים מאחורינו כבר לא הצליחו לעבור. עלו עוד 14 אופנוענים, לעומת השתיים שהיו מולנו והתחילו לרסס כל דבר. מכוניות מאחורה כבר נשארו מאחורה. Seriously, it's really living hell. Never seen something like this. I've been in two wars in my life, and never seen anything like this. Bodies all places for the slaughter.